החיים לימדו אותנו להאמין באור בקצה המנהרה. אבל במנהרה הזאת, אם יש אור בקצה, דרוך את הנשק. אם אתה מזיז אותו, בום! זה הפוקר האחרון של המילואים שלי. אני יודע. בערב יש את הפת שלי בת מצווה, ואני לא מתכוון לפספס את זה. זה כל הזמן מתפתף. טוב, הרגת אותנו, תביא אחד. יפתח. טוב, תפה, תן גם לו אחד. נוגע בזה. זאת פקודה! אתם בושה במדינה שלכם! מעניין במי תבחרו, בחמאס או בחמאס? לא, כי אצלכם כל פעם ביבי אחר!